האמת שאני נע ככה בכיסא בין תחושה של דג'ה וו all over again, מה שנקרא, לבין צער ואפילו כאב רב. תראו, אנחנו בסרט הזה כבר הרבה מאוד זמן, יותר מעשור לפחות שהנושא של יוקר המחיה עלה על סדר היום, מה שנקרא ביג טיים. ומה לעשות, ידענו אז וידענו אתמול ויודעים היום, והנה רק עכשיו ידידי הטוב יואל מנסה להקים, כן, משהו שהיה ברור שצריך להקים אותו מזמן, ואתה לא סיפרת כי אתה לא יכול, כן, על הקשיים שאתה נתקל בהם כדי להביא כלכלן אחד לצוות שלו, אחד, כן, זה, אתה יודע, כי זה אותה ממשלה שרוצה להיאבק ביוקר המחיה. הערה מקדימה ואז אני אגיד את עיקר הדברים. תראו, בדיון אנחנו מבלבלים בין אינפלציה לבין יוקר מחיה, שני דברים שונים לגמרי. הוזכר הרבה שער החליפים, סליחה, כששער החליפים היה 3-3, כן, יוקר המחיה עיכה בנו במלוא, היה שם במלוא עוצמתו גם לפני כמה שנים טובות, כשהאינפלציה הייתה אפסית כמשך עשור. אז בואו לא נבלבל, כן, האינפלציה, אתה יודע, לזכותה יאמר, היא תורמת את שלה, אבל זה לא הבעיה של יוקר המחיה. אני רוצה להגיד את זה בצורה חדה וברורה. כשאנחנו מסתכלים על סל הצריכה של משק בית בינת ישראל, הרי בסוף, נכון, אני, יש פה בעיה של מה זה יוקר המחיה, אבל בסוף יש הכנסה ממוצעת, כן? ויש סל צריכה. מה סל הצריכה של משקי הבית במדינת ישראל? ובכן, יותר משלושת רבעי ממנו, יותר מ-75%, בין 77% ל-78%, על 4 סעיפים. על דיור, כולל תחזוקת דירה, מספר 1 ביפר, על תחבורה בתקשורת, מספר 2, שזה בעיקר תחבורה, כי תקשורת הייתה התקדמות מאוד מאוד גדולה, על מזון, כולל ירקות בפירות, ועל חינוך. אלה, אם אתם רוצים לחפש את יוקר המחיה הגדרתית, הוא נמצא שם. זה 78% של מה שכל משפחה בישראל מוציאה. זה לא נמצא במקום אחר. אז על מזון דיברנו הרבה. יופי, אני רוצה רק לדייק, כי היה פה ויכוח ביניכם. אם אני צריך להצביע על דבר אחד, זה הבלעדיות ביבוא, הבלעדיות ביבוא של מוצרי מזון רבים וקוסמטיקה, וטואלטיקה, זה לא שייך למזון. בלעדיות, וזה דבר שנורא קשה לי להיאבק פה, וזה צריך חקיקה, ואף אחד לא היה לו אומץ, כן? לשים את האצבע במקום הנכון ולהילחם בו. ולגבי רגולציה, אז הדברים נאמרו, אני לא אכנס לזה. אני מדבר תמיד על היעדר רגולציה חכמה. בדברים מסוימים יש יותר מדי רגולציה, בדברים אחרים יש מעט רגולציה חכמה. אוקיי? אז זה מה שצריך לעשות. אבל אני רוצה להתמקד בשלושת הסעיפים האחרים, לא במזון. בדיור, בתחבורה ובחינוך. מה משותף לכולם? שבעצם המדיניות התקציבית של ממשלת ישראל היא האחראית לנטל העצום שרובץ על המשפחות, בעיקר על המשפחות הצעירות עם ילדים, בסעיפים האלה. הדיור היה גם לפני עשור, אתמול, היום ומחר, פרה חולבת של התקציב המדינה, כמו שהתחבורה זה פרה חולבת של למיסים, כן, להכנסות המדינה. ולכן, כשאנחנו למשל מסתכלים על תחבורה, ממשלות ישראל, כמעט כולם, העדיפו רכב פרטי על תחבורה ציבורית. והנטל שרובץ כיום על המשפחות, זה לא נמדד רק בכמה עולה הסולר או הדלק או החלקי חירוש של המכוניות. זה כמה אתה מבזבז מהזמן שלך, כמה אתה מקבל החלטות כלכליות לא נכונות, איפה לגור ואיפה לעבוד, בגלל הבעיות תחבורה במדינת ישראל. זה נטל, וזה לא מופיע בשום מדד, אוקיי? ולמה?
עוד פעם, בצורה מכוונת, את עצם היום הזה, העדיפו להרחיב מסלולים כדי לעודד את השימוש, בנו, כן, שכונות בערי, איך זה נקרא, sleeping neighborhoods, כן, שאתה צריך, כן, שתי מכוניות, כל המשפחות האלו, זה, בחינוך, חינוך במדינת ישראל, לכאורה, יש חוק חינוך אוניברסלי חינם. חינם? סליחה? מה עם תשלומי ההורים? מה עם כל הפעילויות שאתה צריך לשלם אחרי בית הספר, כי בית הספר לא מספק לך את הסחורה? מה עם כל זה? מה עם החינוך לגיל הרך? נכון, עשינו 3-4, וזה עשה הבדל גדול, אבל בגילאים הכי צעירים שבהכי יקרים, איפה מדינת ישראל עם שיעור הילודה הכי גדול במדינת, הכי גבוה במדינת ישראל? רבותיי, זה העסק. תראו מה שתראה את הפרדוקס המטורף. תשלומי הגזרי המשכנתא בחצי שנה האחרונה, או יותר קצת, עלו ביותר מ-1,000 שקל לחודש. זה לא מופיע בשום מדד. תתקנו אותי אם אני טועה. ביוקר המחיה לא מופיע בשום... מה? לא, לא מופיע, אוקיי? לעומת זאת, ואנחנו עוברים על סדר היום, לעומת זאת, כשבאים, אתה יודע, במה, אני לא, לא שאני בעת, את מחיר החלב, כן? של החלף, או שזכה, של הלחם המפוקח, בשקל בחצי ללחם 750 גרם, שזה אומר בערך 50 שקל לחודש, גבלת. אוקיי? אז אני לא מצדיק את זה, אני אומר שזה טוב או רע. אבל בוא, אתה יודע, בסוף צריך לחפש את הבעיה איפה שהיא קיימת, לא להפנות את הזרקור לפינה המוארת ממילא. אוקיי? אז אני רוצה להגיד לכם, אני... מנואל. אני, כן, אני מסיים. אני מאוד... אנחנו חייבים להזדרז, כי אנחנו בעיכוב של שעה, ואנשים בחוץ מחכים למושב. אנחנו לא גרמנו לאיכוב. אני מתנצלת. אני רוצה להגיד בצורה מאוד ברורה. בעיית יוקר המחיה במדינת ישראל לא הולכת להיפטר בעתיד הנראה לעין, ולא בקצת אפילו. כי בנושאים האלה לא נעשה כלום, בתקציב הנוכחי אין כלום, ולא יהיה כלום גם כי אין, כי הפילוסופיה הכלכלית, האידיאולוגיה של הממשלה הזאת, של ראש הממשלה הזה ושל שר האוצר הזה, הדברים נאמרו בצורה מפורשת, ולזכותם יאמר שנאמרו בצורה מפורשת, היא נגד נקיטת צעדים כדי באמת להוריד את יוקר המחיה. אני מצטער על כך, אבל זו המציאות וצריך להתאמת איתה כפי שהיא. תודה.